לוקח את זה לסל, איזה יורוסטף, למה הוא לא טרח? סלם, מחזיר לסילבריו ופלדין לעוד אחת, בטח בטח! ג'יימס פלדין בגדולתו! אבל כל המהלך הזה של סילבריו שאומנם קצת... 8 שניות להתקפה הזו של הגליל, פלדין יוצא. מול ספנסר וייס, יש לו עוד 4 שניות, פלדין לשלשה נוספת, תראו את ג'יימס פלדין! מחזיר את השעון לאחור, ג'יימס פלדין! אפילו ברק פלג לא מאמין, כי כולם קפצו עליו באפולה כדי שלא יקבל את הכדור. אז אנחנו שוב בשוויון 91, 45 שניות לסיום, רוי אובר עם החדירה, מוציא את זה לפלדין, עוד אחת של פלדין! זה לא יאמן מה שהוא עושה פה! אחד המשחקים הגדולים שראינו השנה בליגת העל, אחת ההופעות האדירות מפלדין, בטח ובטח,